גאולה. כן. אני רוצה כמה שאלות רקע. לגבי ההורים שלך, כן. מה הסיפור ההיסטורי שלהם? תראה, אבא שלי ועם רב עלו מקזחתן בעצם. הם היו גיירים. הם התגיירו ברוסיה. זה לא סבוטניקים. כן. סבוטניקים האלה היו שומרי שבת והם נשארו גויים. זאת אומרת, הם לא התגיירו. הגיירים עלו מרוסיה. הסבא וסבתא עוד התגיירו? ברוסיה. הם היו גיירים ברוסיה, הם התגיירו. את יודעת מה השם שלהם לפני הגיור? כן, מטווייאוף. מטווייאוף? מטווייאוף. איזה סוג של אבל רוסים הם היו? חקלאים, חקלאים. לא, לא, חקלאים, חקלאים. בעקבות מה הם התגיירו? למה? אבא אף פעם לא סיפר לנו. אף פעם לא סיפר לנו. הוא עלה בגיל 8 לארץ. אבא מגיע בגיל 8, באיזה שנה זה? כבר לא יודעת. הם עלו... אבא שלך יליד 1900 כמה? או 1800 ו... אני... תחילת ה... אז בגיל... לא יודע. ב-1900 אנחנו, הם היו בסג'רה, הם כבר היה מבוגר. 1800 ומשהו, אני לא... אוקיי, לא אז זה מאוד מעניין. את מתארת זוג עם ילדים גויים שמתגיירים, עולים עם הילדים בתחילת המאה ה-20 כן, לארץ. לארץ. סיפור מעניין. כן, היה... אני לא... הבטחת. אני לא זוכרת איך הם התגלגלו, הם באו, כל הגיירים שעלו אז, זה אני יודעת מאבא שלי ומהסבא, שהם עלו עם הרבה כסף. והם התיישבו במושבות הגליל שהם היו אז שוממות. הם היו מראשוני סג'רה. כן. יש סג'רה, כפר תבור, מסחה, יבניאל, יש שם גם גיירים. והם קנו את האדמה והם לא היו שייכים לפיקה. האדמה הייתה פרטית שלהם. כן. והם עיבדו את האדמה, ובסג'רה לא כל כך אהבו את הגרים, היו כמה משפחות שהממסד הדתי לא כל כך אהב אותם. ושמה, והם קיבלו, היה להם אדמה, וההורים שלי, והסבא וסבתא היה להם נחלה גדולה. הם עיבדו, ואחר כך ההורים שלי ו... היה לה עוד דוד, אבא שלי והאח שלנו. אז הם קיבלו כל אחד עיקרויות בפני עצמו. אז רגע, אבל אימא מאיפה? מה השורשים של אימא? אימא ילידת הארץ. מאיזה משפחה? צינדר. ומאיפה הם? הצינדר או הסבא? הצינדר, הסבא הוא מאוסטריה. אייזיק צינדר, הוא נהרג במאורעות 29, אני חושבת. כן? איפה? היה מנהל... לא, הרדיו זה הדוד שלי. משפחת צינדר היא מאוד ידועה. מאיפה הם בארץ, הצינדרים? אני לא יודעת. אני יודעת שהסבא רבא שלי קבור בצפת. אייזיק צינדר. אז אייזיק צינדר הוא סבא רבא? אז זה יהודים שמגיעים מאוסטריה גם כן במאה ה-19. כן, אני חושבת. והסבתא... תמיד חשבנו שהיא ממצרים או שהיא לידת הארץ, לא יודעת, בסוף יותר הסתבר לנו שהיא בכלל מרומניה. והם התחתנו, והם גרו, הם היו שכנים שלנו בסג'רה. כן. ועל כך ההורים שלי הכירו אחד את השני. אז שמה של אמך המלא, השם הפרטי? אסתר, אסתר צינדר. אסתר צינדר, ואביך השם המלא? זה שמואל. אז היה, אני חושב שכבר הם עבריתו את זה בהתחלה. כן, למה הם עבריתו? ליעקובי. אוקיי, אז הגרים האלה מאמצים את שם המשפחה יעקובי. כן, כי מטווייאוף זה משהו שדומה ליעקב. ככה החליטו, אני לא יודעת אז. וכולם, כל המשפחה, גם הדוד שלי החליפו, כולם החליפו ליעקובי. יפה. והשנים... וככה אני נולדתי. את נולדת מתי? 1930. בסג'רה? בסג'רה, כן. בטבריה. בטבריה. בבית חולים. כן. ומה את זוכרת? מה הזיכרון הראשון שלך כאדם בכלל? תמונה הכי קדומה שיש לך? אני לא... לא יודע, את הבית ספר, את החיים ב... תראה, בסג'רה זו הייתה מושבה אמנם, אבל לא היו מים. ולא היה חשמל.
חשמל רק היה, היה אחרי מלחמת, במלחמת השחרור. היו, אז היה, לא היה לנו בכלל חשמל, היה מנורות, היה נפט בפתיליות. הזיכרון הכי גדול, אני זוכרת, את אמא שלי עובדת מאוד קשה. אבא שלי עבד בחקלאות, והוא חרש את האדמה, ומים לא היה לנו גם. ואמא הייתה מנהלת את משק הבית. אני ילדה שלישית, אנחנו שישה אחים ואחיות. אז יש לי שתי אחיות יותר גדולות ממני. הם עדיין איתנו בין החיים? כן, כן. יפה. כן. ועכשיו, סג'רה במאורעות, בתור ילדה, מה את זוכרת? בתור ילדה אני זוכרת, סג'רה היא כמה, זה רחוב אחד גדול, מצד ימין שורה של בתים ומצד שמאל. ערבים שחלשו על שורת הימין, איפה שאנחנו היינו, אז היינו בלילה הולכים לישון אצל אלה את השכנים מיטה. איפה היינו מתחבאים? תוך את המיטה במאורעות. הזיכרון באמת היה, סג'רה, זה, השם העברי זה אילניה עכשיו. זה היה כפר ערבי סג'רה. ולא היה לנו מקולת ושום דבר. אני זוכרת שהייתי הולכת עם אמא שלי לכפר הערבי, לקנות שם כל מיני דברים. תראה, את כל הדברים הבסיסיים זה, היה לנו בבית. כן. אבא שלי, את החיטה, היינו קוצרים ועושים קמח, ואמא שלי הייתה עופת הלחם ואת הכל. חלב היה לנו, היינו עושים גבינות וחימה. ביצים היה לנו תרנגולות, בשר היה לנו משק של הודים, ברווזים, בשר, חלב וביצים. מה שהיה חסר לנו, דברים יותר בסיסיים, סוכר. זוכרת שהיינו הולכים בכפר הערבי, היינו קונים שם... אז אמא ובת הולכות לקניות בכפר כן, ערבי. כן, בכפר ערבי. מה, הם היו גם באים אלינו כן. לחבס ול... זה חשוב להבין את ההיסטוריה, שככה זה היה. כן. כן. הסבא שלי, הסבא שלי... הסבא שלי, תשמע, הוא היה לו נער, הוא גידל נער יתום ערבי, שהוא עבד אצלו, והערבי הזה גדל, ואחר כך הוא עבד גם אצלנו, מוסה. וממלחמת השחרור, ואני זוכרת שהוא התחתן, ואנחנו היינו בחתונה שלו, היינו בידידות גדולה. במלחמת השחרור, אני כבר לפני מלחמת השחרור, עזבתי את סג'רה. אז הוא עבר לאיזה כפר ערבי אחר, שלא שישירו אותו מליטורען. זה גם כן, אתה יודע, זה בבקעת נטופה. ואחר כך הוא חזר לסג'רה, אבל הוא לא כבר עבד אצל מישהו אחר. והוא ידע עברית על בוריה רוסית, והונגרית, עובד אצל הונגרי. והיינו ביחסים מצוינים. ובמלחמת השחרור אז הרסו את הכפר סג'רה עד הסוף, וזהו, והם התפזרו. אבל הקשר נשמר עם זה מה שאני מספרת לך, הילד שעבד אצל הסבא שלי, עד אני חושבת, 5 או 6 שנים, יום אחד אחי, הוא היה, אני לא זוכר, במשמר אזרחי ומשהו כזה, והוא שמע, לאיש, לערבי הזה קוראים מוסה. לא זוכר את המשפחה שלו. שהוא עובד אצל הפלג של סג'רה באיזה התנחלות, לא התנחלות, יישוב דתי. אז הוא בא לשם, והוא לא הכיר את אחי. אחי היה, הוא היה... היה כמו, הוא היה בן בית שלנו. ותמיד הוא היה אומר, מוסה היה אומר שהוא הדוד של האח שלי, ואח שלי היה מתרגז. אחי בא לשם והוא לא הכיר אותו, שאל אותו, מוסה קאסם. כן, כן. אז הוא מוציא לו איזו תעודה של המשמר האזרחי, יש שם משטרת ישראל, ואמר לו, אתה עצור. מה אני עשיתי וזה וזה, והוא התחיל לפקוט ואומר, לא יעזור לך שום דבר, תבוא הביתה, תבוא אל... שכחתי את שם אשתו, תבוא הביתה ואני רוצה לראות את אשתך. הוא בא הביתה, אשתו רק רואה את אחי,
היא אמרה לו, בערבית אומרת לו, חמר, אתה לא רואה איזה בן של שמואל, מה השתגעת? תראה, אז היה, היו יחסים נהדרים עם ערבים, נהדרים. אני זוכרת שהיינו הולכים לכפר ערבי, אתה, גם יאיר זוכר, היו אז לא סוכר, או סוכר בלגי היה, או סוכר בקונוס. בקונוס כזה, בנייר כחול עטוף וזה. ומה היינו קונים שם? אורז, דברים שאנחנו לא גידלנו. אבל יתר הדברים, שמן והכל, זה היה תוצרת שלנו. אנחנו חיינו חיים ממש... מים לא היו שם, מים היו מביאים מהמעיין בחביות. עד איזה גיל היית בסג'רה? עד גיל 14. זאת אומרת, בבית ספר יסודי שם, ואז לאן? ואז עברנו לנחלת יהודה. נחלת יהודה זה הבית ספר החקלאי. החקלאי, זה על יד ראשון, על יד ראשון. זה רק בנות שם בהתחלת יהודה? רק, בהתחלה זה היה רק בנות, וסוף השנה שלנו, אז כבר הביאו גם ילדים יתומים מהתפוצות, כן. אז רגע, בוא נראה, אז 1944, את בת 14, את מגיעה בעצם לנחלת יהודה. אז שם כבר יש פליטים. בסוף השנה, בשנה ראשונה לא היה, שנה שנייה שלנו היו פליטים. את זוכרת את ההתנהגות, את המפגש איתם? אנחנו לא, היינו מאוד, לא כל כך בידידות, אני זוכרת זה. פה ושם התראינו, הם לא היו חקלאים, אנחנו עבדנו בחקלאות שם ממש, בבית ספר חקלאי. אבל אני עבדתי ברפת, החברה שלי עבדה בלול, ועבדו בגידול פרחים, לא עבודות פיזיות. בגיל הזה? ואני עכשיו, זה גם כזה קוריוז לפני הרבה שנים, אני לא יודעת אם יהיה אפילו שסיפרתי לו את זה, פגשתי אחד שהיה שם, הבן שלו משחק, הוא שחקן כדורסל, קוז'קארו. ופגשתי אותו אחרי הרבה שנים שגרנו בגבעתיים, ואמר לי, אז הוא אומר, הוא מכיר אותי וזה וזה, את יודעת שהיינו יחד בנחלת, אני מאוד אהבתי אותך, אבל זה לא היה, זה לא בכלל שנודע לי, זה לא... היה, היו כמה, אבל לא שמרנו איתם קשר בכלל, בכלל לא. הם היו ככה בפני עצמם, כי אנחנו היינו חבורה רק בנות, והם היו נדמה לי גם, אולי רק בנים או גם מעורבים, אני לא יודעת. אני לא יודעת. וזהו, ואחר כך אנחנו היינו נורא עובד, היינו צריכים לצאת להגשמה, הרי אז בזמנו כל החקלאים יצאו להגשמה. אז התאחדנו עם בית ספר מקווה ישראל. לא, אנחנו התאחדנו עם כדורי. בכדורי למדו רק בנים שם בזמנו. ואחר כך, כשהיינו קבוצה יותר גדולה, אז התאחדנו עם מקווה ישראל, שהם התאחדו עם עוד איזה קבוצת נערות שהיו מירושלים או מפתח תקווה. ויחד היינו ב... עלינו כהכשרה מגויסת לרמת יוחנן. ואיך מתחיל הרומן שלכם? זה בישראל אחרי הרבה שנים. אז רק אחר כך? אבל בגרעין כבר הכרתם קודם. הכרנו, כן, אבל... לא, אוקיי. כן, לא היו חיים כאלה. עכשיו, את ילידת 30, מה קורה איתכם במלחמת העצמאות בעצם מהשכבה שלכם? אז מלחמת העצמאות... מסג'רה הם התפזרו לכל המקומות, מלחמת התמות, סג'רה הייתה בהתקפה מאוד חזקה. כל המשק שלנו התפורר, ההורים, האימהות והילדים עזבו, ונשארו רק הגברים להגן על סג'רה. את מגיעה עוד לביקור תוך כדי המלחמה לשם? לא, אז בהפוגה השנייה, אז באתי לבקר את ההורים שלי, בדיוק הם עמדו לעזוב את סג'רה. ואני זוכרת שאבא שלי בא, זה היה כבר פעם שנייה, לקחת את מה שנשאר שם, נשאר שתי פרדות, אני יודעת, כל המשק החי, הכל התפזר, לא היה שום דבר, והוריי עזבו את סג'רה. אוקיי, אז רגע, זה הפוגה השנייה. אז עכשיו בואו נחזור רגע מבחינת הזיכרון האישי. בלילה של כ"ט בנובמבר, מה את זוכרת?
לא הכרזת המדינה, של ההצבעה באום, איפה את זוכרת את זה? שאת שומעת ברדיו? ברדיו, ברדיו שומעת, ברדיו, ברדיו. רקדתם איפשהו? לא. לא, את לא זוכרת שרקדתם. היינו בהכשרה יחד עם כולם, אני לא זוכרת שהייתה שם איזה שמחה ואפוריה כמו שסיפרו בתל אביב. אבל הגברים יוצאים למלחמה, לקרות, איך אתם מסתדרות עם זה? תראה, כשהיינו בהכשרת רמת יוחנן, גרנו באוהלים. לאן שהבנים יצאו למלחמות? מרמת יוחנן אנחנו עברנו לג'וארה. שהם היו, שהייתה, הם יצאו למלחמה במשמר הירדן, אז אנחנו היינו בג'וארה. הבנות היו תמיד איתם. אז לא היה צבא שנתן בגדים, זה, אנחנו דאגנו לבנים את כל הצרכים שלהם למעשה. ומשם עלינו, שהם נדדו אחר כך לגליל העליון, אז אנחנו היינו במחנה פילון, שהוא אז בשבוע הראשון, שהבריטים עזבו, אנחנו ישר נכנסנו למחנה פילון, זה על יד ראש פינה. והם נלחמו את כל המלחמות בגליל העליון. יאיר לא סיפר לך, פינו את כל הגליל העליון, זה היה פעולת המטטה, זה היה אחת הפעולות היפות וזהו. ואחר כך מפילון הם ירדו לנגב, אז אנחנו עברנו לסרפן, היינו בסרפן. וכל זה במחנות שהבריטים עזבו, אנחנו שם ישבנו. ובנות תמיד דאגו לבנים. הם היו חוזרים ממלחמה, אז היו מביאים את האספקה הקטנה, את בגדים, כל הדברים האלה. טוב, חלק מהבנות גם היו, לא היינו קשריות, היו, הלכו לקורס מורס עוד, לא זוכרת אלה, לכמה קורסים, לא היינו, לא ליווינו שיירות ולא, לא היינו לא לוחמות. זה לא היה, אבל תמיד היינו מתלווים ישר אל הבנים. ואחר כך שהיינו בסרפן, אז החליטו, זה עוד לפני סוף המלחמה, החליטו לעלות להתיישבות. אז אנחנו, כהכשרת רמת יוחנן, עלינו לזרעין, והכשרת, לא זוכרת מי, היו את של יפתח. זה גם הכשרה שהייתה איתנו. ואז תוך את המלחמה היינו שם. והכפר הערבי, הרי אומר, אנחנו היינו כשירות לאומי. היינו חיילים לכל דבר. קיבלנו את הספקת האוכל מהצבא. הספקה, איזה הספקה. והיינו שומרים בלילות, גם בימים, כי ישראל, הזרעין זה היה על גבול, על גבול ג'נין, סנדלה, לא, מה זה? היו תעלות אנטי-טנקיות, ואנחנו היינו שומרים בתוך עמדה חפורה ככה באדמה, בני ובנות. כל שלושה ימים זה היה יוצא, או כל, אני יודעת, היו יוצאים, והיו שמירות בכל לכל האזור. חלק שלא שמרו, אז עבדו. וזהו. ושם, בשמירה, שהיו בנים ובנות, אז היו, כל הזוגות התחילו משם. כל הזוגות התחילו משם. וזהו. אחר כך, ביתר היה חיי חברה בכפר הערבי, היו עובדות תרבות, היו מסיבות היינו עושים יחד. הקרב הראשון שלנו, סליחה, הקרב הראשון שלנו היה בראשון בינואר, איזה שנה? 48. ומאז אנחנו כל הכשרה, מי שנשאר עדיין מתאספים בראשון בינואר וחוגגים? לא, זה היה ב-47, ב-48 כבר היינו בישראל. לא, ינואר 47 לא. לא, 48. כן, ינואר 47 לא הייתה מלחמה. אבל, אז זה גם המסיבה הזו, זה לא סתם. הם חזרו מהקרב הראשון, זה בשער בדל אל שח. בדל אל שח. בדל אל שח, כן. ואנחנו היינו ברמת יוחנן,
ושהם חזרו והראו שכולם חזרו, והייתה שמחה כזו. אתה לא מתאר לך איזה שמחה. ברמת יוחנן פתחו את המחסן והביאו לנו ממתקים. ואנחנו עשינו איזו מסיבה ושרו, והיה ממש תוכנית, וזה היה אחת המסיבות היפות שהיו. ואחרי זה התחילו לאט לאט, כאן נפל מישהו ושם נפל, אבל החברה תמיד הייתה מאוד מאוד מגובשת. וב-31 לראשון, 48, עד לפני, השנה הזו עוד חגגנו. מי שנשאר, וזה כבר כולם סבים וסבתות, ומי שנשאר עד היום הזה, אנחנו נפגשים בתאריך הזה. וזהו. וזה העניין. תגידי, במודעות האישית שלך במהלך הנאורים והשנים האלה, ההתחברות שלך, זאת אומרת, את מרגישה את עצמך יהודיה, ישראליה, 100%, איך ראית את ה... מסע שהסבים שלך עשו, של הגיור. לא, לא ראינו את זה כאילו. זה יפה, לא. האמת היא שיותר התוודעתי לזה בזמן האחרון, שידברו על הגיירים. ובסג'רה אני יודעת שהיו הרבה הרבה משפחות של גיירים. כן. והם התחתנו אחד עם משפחות במשפחות. בסג'רה רובם היו, מעטים היו כאלה ש... התחתנו מחוץ לזה, והיינו, ולמעשה זה היה, סג'רה הייתה מזרוחי, אתה יודע מה זה? היינו דתיים, אבל דתיים לייט כזה, לא כמו... כן, מזרוחי, כן, אני יודע, כן. מזרחי זה ממש, כל סג'רה הייתה כזו. מה את אומרת? כולם בבסיס הם גרים. גרים, לא, היו גם פחות, אבל כן. משפחות. אבל דיברו גם רוסית בבית? כן. אני כבר לא, לא זוכרת את הסבא וסבתא שלי שדיברו. ופולקלור, מוזיקה, ש... תרבות לא, רוסית. לא, לא, לא. לא נשאר? לא, הם היו, עבדו נורא קשה. עבדו, היו חקלאים. חקלאים, באמת, כן. באמת. תראה, חקלאים שהיו להם כן. הרבה אדמה, והם, זה היה כל הדמות בעל היו, זה לא כן. היה... לא היה מים שם לשום דבר. כן. עכשיו, אגב, עכשיו עולה שוב העניין הזה של הסובוטניקים שמעלים לארץ, אז דיברו על כמה משפחות מפורסמות. כן, כן. רפול וכאלה, אבל... אבל אני לא זוכרת שרפול ומישהו אמר עכשיו שבערוב ימם רפול אמר שהם לא סובות, שהם לא היו סובוטניקים, אבל בשביל להדיר את השם, אבל יש הרבה משפחות מאוד מפורסמות. קוראקין. זה הנין שלו מהשייטת שנהרג, זה היה במשפחת קוראקין, זה הסבוטניקים. כן. משפחה מאוד מפורסמת. זה שקיבל את אותו גבורה, אביגדורוב, הוא גם ממשפחת קוראקין. אוקיי. אמא שלו ממשפחת קוראקין. כן. כן, יש הרבה מאוד... סיפור מופלא של העם היהודי, שמצטרפים איזה... כן, לא, אבל... אז לא דיברו, משל אבא שלי לא סיפר שום דבר. הוא מבחינתו כבר היה יהודי. הוא יהודי, שום דבר. לפני 3 שנים, אז הנינים כבר של הסבוטניקים, אחת הנינות עשתה כנס של כל הנכדים והנינים של הסבוטניקים בסג'רה, והחליטו לנסוע לקזחסטן לראות איפה שההורים עלו. אני לא הצטרפתי כי זה היה מסע נורא קשה, אחי הצטרף לשם. והוא אומר שבאנו לאיזה מקום, איזה כפרים פרימיטיביים כאלה ששום דבר ושוממים כאלה. והם ראו, וזהו, ואז עלה עוד פעם העניין של הגיירים, ושואלים אותנו, שואלים גם את אחי, אבא אף פעם לא סיפר, לא סיפר. ותוך כדי המפגש הזה, אז גילינו שיש לנו דוד בכפר תבור, שאבא לא סיפר עליו, והוא לא שינה את השם שלו ליעקובי למטבעוף. מה?
ומה נשאר השם משפחה שלו? נשאר מטוויוף. כן? אנחנו שינינו ליעקבי, והוא נשאר. יפה. ופתאום האחי אומרת, יודעת, יש לנו דוד חדש. וגם עוד קרובי משפחה גדולים מאוד, משפחת יצחקי ביבניאל. והכל, אבל אבא אף פעם, אף פעם לא... כי הוא תספיק אבא בעצם בילדותו, עוד היה ילד נוצרי. תקופה מסוימת. עד שמונה. בגיל שמונה הוא עלה לארץ, אבל... אבל כן, הם היו משפחה של... הוריי התחתנו, וגם כן. ובמה עסקת במהלך השנים אחרי השחרור, אחרי שעזבתם את הקיבוץ? אני גידלתי את הילדים שלי. למה? והיית תקופה ארוכה ושמה? לא, זה אחרי שכבר הילדים היו גדולים. תראה, שהוא עזבנו את הקיבוץ, אז נולדה לנו בת ראשונה, ואז היה עניין של הצנע. היה קשה מאוד לחיות. ואז יאיר כבר עבד במשרד הביטחון. אני זוכרת שעוד מצבנו היה טוב שקיבלנו דרך המשרד הביטחון איזה קצת יותר שמן, לא זוכרת, קפה או משהו כזה. תקופת הצנע זה היה תקופה נורא נורא קשה. היה קשה מאוד. שקשה מאוד להתפרנס. אז נשים לא עבדו. הן היו צריכות לשמור על משק הבית. כן. אני זוכרת שאני, עוד חברה שלנו שעזבה את הקיבוץ, גרה על ידינו, גם נולד לבן. היינו עושים יחד את הקניות, היינו קונים, אני תרנגולת, אני חצי, היא חצי. פעם אחת היא לקחה את הכבד, פעם אני לקחת בשביל לגדל את הילדים. הכל זה היה לגדול הילדים. ושגם שהוא עבד בשירות הביטחון, הוא לא סיפר לך, אבל זה לא היה, לא שבתות, לא חגים, שום דבר. שום דבר. שום דבר. היה עובד באמת שעות רבות רבות, וכל החינוך, הכל היה, ולא היה כסף. לא היה כסף. אז הילדים לא הלכו לגנון או לזה. הבת שלנו הגדולה הלכה רק לגן שהיה חובה. לא היה, היה כן. אבל זו הייתה אחת התקופות היפות היפות בחיינו. היפות היפות. היה לנו שכנים שהם היו גם עוזבי ישראל, ו... כל כך היינו יחד ויצאנו לטיולים יחד. יפה. ובאמת הבעיה. והאמת זה שהתחלנו ככה להיות יותר, עברנו מרמת חייל, אחר כך עברנו לרמת אביב. וברמת אביב, אז נסענו לחוץ לארץ. תראה, לא היה לנו, עד שחזרנו מחוץ לארץ 71, לא היה לנו פריג'ידר, קרח היה לנו, היינו קוראים קרח, היה לנו פתיליות שהיינו מבשלים מחולל פתיליות, לא היה לנו גז. כשעזבנו, אז כל המשפחה של יאיר קנו לנו מתנה גז, שעזבנו את ישראל. כן, יפה. זו הייתה תקופה נורא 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 קשה. רק כשחזרנו מחוץ לארץ, אז כבר היה לנו קצת מצב יותר. הילדים כבר היו גדולים. הבנות למדו שם בית ספר, בפריז היה בית ספר ישראלי. כן. היה שם בית ספר נחמד. כל השליחים וכל... כן, כן, היה... יאיר, בוא תיכנס לתמונה, שנעשה לכם לפחות תמונה אחת ביחד. שיכנסו לפריים ביחד, זה כבר שישאר לה... ככה. זהו, חברים, תודה רבה. אז זהו. כן, אז אני אגיד למצלמה שאני גם אכנס כדי להגיד ש... שגם אתה, שגם... אני פלג וזכיתי לכם את חיים. אז טוב, אני אשלח לכם את זה גם על DVD. הנה, הצלצול לסיום. תודה. אם אתה מתעניין על סובוטניקי, דווקא עכשיו קיבלתי איזה ספר שהוא לא כל כך מדבר הרבה, של רגב, שהוא כותב על ה... ניצולי שואה. לא דיברו, לא סיפורים, לא היו ילדים שחקרו ודרשו, אז לא... ככה זה... יש איזה אלבום.
תחפשי פה בטעמולה. רגע, אני אסודר. יש לי את המיקרופון. איפה זה? זה מה זה? זה אתה אומר שזה... זה בישראל, אני חושב. מי אפשר לזהות פה עוד בתמונה? אם זה אני. אוקיי. ומה עוד יש תמונות ככה של... צריך לחפש. מה שיש פה בשליפה רק... לא, פה אין כלום. אוקיי. כאן הילדים תמיד... מהמשפחה הסבוטניקית. אז זה, לא, זה כבר הנכדים. לא, איפה נכדים? זה כל האחים והאחיות. אחים והאחיות, אז. הנכדים של הסבא, כן. זה, הנה, זה הסבא והסבתא שלי, סבוטניקים. לא סבא, את אומרת גרים. גרים, גרים, סליחה. כן. וזה ההורים שלי. אוקיי. זה הכי טוב מהכל.